סמדר אור, היא כותבת שירים שנתקלתי בה במקרה בעבודה שלי באולפן. למי שלא יודע, באולפנים שלי אני עוזר לאמנים לעשות צעדיהם הראשונים, גם בכתיבה, גם בהלחנה, גם בשירה, ואת סמדר ככה פגשתי, והיא פשוט כותבת מדהים. והשיר הזה, את רוצה אולי להגיד משהו, סמדר? כן, ערב טוב לכולם, קודם כל. תרבי רק למיקרופון. נורא כיף להיות פה. ואני מאוד מאוד מתרגשת לעמוד מול כל הקהל הנפלא הזה. אלון. ולהכריז על השמעה ראשונה בלייב של השיר שכתבתי ששמו כל כך. ולהודות הרבה הרבה למשפחתי ולכל חבריי שהגיעו. כמה נפלא ליצור מילים החוצבות דרכן ללב הצלילים והקצב המוקרן אליכם ישירות מהבמה הזאת, ממני אליכם באהבה רבה. הרבה תודה לרובי. השיר הזה של סמדר, אני כל כך אהבתי, שאני אמרתי לה, בואי נוציא את זה לרדיו כסינגל, והוא הולך באמת לצאת, הוא נקרא כל כך, ואנחנו נבצע אותו עכשיו, עם אלון על הפסנתר, ורוני צדיק. על כלי הקשה. וזה שיר עם קצב, זה שיר בסגנון כזה, בין אהוד בנאי לא יודע מה. מאוד כזה, מאוד מקפיד, זה הולך ככה. שוב קצת כפיים. כל כך אהבתי, כל כך כאבתי, תוריד אקו. כל כך חיפשתי את יופי הצלול. כל כך חיבקתי, כל כך נשארתי את עיני התואר אלייך כבול. תמיד נשרפתי והשתוקקתי לריח הטוב הפורץ ומציף. כה מבקע, שומר ונוגע על ערכת געגוע לנשמה אין תחליף. כל כך נשארתי, ניגון בוגע ממיתרי ליבר. כה הסתחררתי, כה התחברתי, שדדות עמוקים בעומק נפשך. 1, 2, 3, תמיד נשרפתי והשתוקקתי לריח הטוב הפורץ ומציף. תודה רבה. תודה.